אם אמרנו שפרשת חוקת ישראל מתחילה להגיח אל תוך אל תוך ההיסטוריה, גם אל תוך התודעה של מה שמרכיב את אפשר לומר את המציאות של המהלך ההיסטורי, אז בעצם פרשת בלק היא התגובה, כן, התגובה של אומות העולם. במובן מסוים, אם אנחנו מדברים על אדם אחד בתוך העבודה, זה בעצם התגובה של כל אומות העולם, של כל הרצונות לקבל, כשברגע שמופיעה התביעה של הנשמה להיות חלק מהמציאות, חלק מהעולם, ולא איזה מין אבסטרקט, שהזמן היחיד שהוא תובע, או התביעה, גדר היחידי שהוא מרשה לעצמו, זה הגדר הרעיוני, או מה שהעולם היה קורא לו הגדר התיאולוגי. אז התביעה של ישראל לא רק לחלקה במציאות, בסופו של דבר לתפקיד ההובלה, מבחינת המתווה של ההתפתחות, של האבולוציה האנושית, כי יש הבדל מההתפתחות לאבולוציה. זה וקטורים שונים. אז אנחנו רואים בעצם גם את הפחד וגם את הניסיון, להכשיל את המהלך הזה. Okay. ולהכשיל את המהלך הזה, אז אנחנו מחפשים, או התורה מציגה לנו בעצם בדיוק את הכנגד. כלומר, אם מול הדמות של גם כנביא וגם כמלך, ניצב משה, והוא מושך מיסוד האבא, מהחוכמה של עולם הצילות, אז אם הוא לא מתייצב מלך שנעזר בכוחות של נביא, שהם בעצם מהעולם שכנגד, ממערכת הקליפות שעומדת כנגד, אני הייתי רוצה לעמוד רגע דווקא על העניין של סיפורו של בלעם, לקשור את זה לכמה אופנים שהזוהר מציג את המאמר העיקרי שלו, כאילו מה הקשר בין הינוקה, מאמר הינוקה של הזוהר, שזה המפגש עם בנו של רבי מנונה סבא, שזה אפשר לומר הילד שמלמד את חבורת הזוהר, או שעומד מולם ומתנגח איתם. אז קודם כל צריך להכיר את אפשר לומר את ההיסטוריה של המפגשים של חבורת הזוהר עם סבא מנונה. אז המפגש הראשון הוא כמובן המפגש של ההקדמות של דתיין חמרי, שבו סבא מנונה מופיע כמישהו שבעצם מוביל את החמורים. אנחנו מבינים שמוביל את החמורים, זה בעצם מוביל את את צורות הרצון לקבל, או את צורות הקיום, אוקיי? באופן כזה שהנשמות שרוכבות עליהם יכולות להגיע ליעדן. אז בדרך כלל הוא המדקר, הוא נקרא המדקר וזה משום שהוא דוחף אותם מאחור, הוא מנהיג אותם מאחוריים. המפגש עם הינוקה בפרשה הזו בבלק, בעצם קצת איזה מין העמדה של הילד, של הילד הצעיר שחייו קצרים, זאת אומרת הוא מופיע שוב ושוב, אבל כמו איזה מין ישראל שמרגיז את המבוגרים בהיסטוריה. שהוא מופיע להם פתאום צעיר יותר, ומבקש בעצם להניג אותם וללמד אותם לאן המוסר האנושי צריך לצמוח. Okay. אז יש לנו אבל עוד מין ראייה כזו פנימית של מה שאני מדברת עליו, מופיע בעצם בעניין אתונו של בלעם. אני רוצה רגע שניגש לזה בתורה. זה אחרי שפעם ראשונה
בלעם חולם, כן, אחרי שבלק קורא לו ושולח אליו שליחים, החלום הראשון, שזה צורת ההתגלות. צורת ההתגלות בחלום הראשון, גם צורת ההתגלות משתנה לאורך פרשת בלק לבלעם. ובחלום, החלום הראשון, התשובה היא לא, לא ללכת. התשובה השנייה היא, כן, תלך, תלך איתם, כן? קום לך איתם, אנחנו בפסוק חף, בפרק חף ב', זה מה שנקרא ביאה שנייה. ויבוא אלוהים אל בלעם, לילה, ויאמר לו, אם לקרוא לך באו האנשים, קום לך איתם. ואך את הדבר אשר אדבר אליך, אותו תעשה. ויקום בלעם בבוקר, ויחבוש את אתונו, וילך עם שרי מואב. ואיחר אף אלוהים כי הולכו. והשאלה היא, קודם כל כתוב, קום לך איתם, אז למה אחר כך ואיחר אף אלוהים כי הולכו? זה שייך גם לצורת השאלה. הרי פעם אחת אמרו לך לא. אוקיי? אז למה אתה שואל שוב? אתה שואל שוב כי אתה רוצה ללכת. אוקיי? אתה רוצה ללכת, אז אתה. אז נאמר לך, תלך משום שאתה רוצה, אבל תדע לך שאיבדת איזושהי הסכמה או ליווי, משום שכרגע זה, אתה הולך, למרות שנאמר לך בפעם הראשונה לא הולכת, אתה הולך עכשיו בתנאים אחרים. Okay? התנאים האחרים הם, בעצם זה הנפילה. נפילת היכולת של, בוא נאמר, של בלעם, לזהות התגלות. זאת אומרת, אם היינו בחלום עכשיו, כשיופיע המלאך, הוא לא מסוגל לראות אותו. זאת אומרת, הוא לא מסוגל להרגיש בנוכחות, הוא לא מסוגל לראות. אוקיי? אז בוא נקרא את זה, ואיחר אף אלוהים כי הוא הולך הוא. והתייצב מלאך הוויה בדרך לסטנו, והוא רוכב על אתונו ושני נעריו אמו. ותראה האתון את מלאך הוויה ניצב בדרך, וחרבו שלופה בידו, ותת האתון מן הדרך, ותלך בשדה, ויח בלעם את האתון לאתותה הדרך, ויעמוד מלאך הוויה במשעול הקרמים, גדר מזה וגדר מזה. ותראה האתון את מלאך הוויה, ותלחץ אל הקיר, ותלחץ את רגל בלעם אל הקיר, ויוסף להקותה. ויוסף מלאך הוויה לעבור, ויעמוד במקום צר, אשר אין דרך לנטות, ימין ושמאל. ותראה האתון את מלאך הוויה, ותרבץ תחת בלעם, ויחר אף בלעם, ויח את האתון במקל. ויפתח הוויה את פי האתון, ותאמר לבלעם, מה עשיתי לך? מה עשיתי לך כי הכיתני זה שלוש רגלים? ויאמר בלעם לאתון, כי התעללת בי. לו יש חרב בידי, כי אתה הרגתיך. תאמר האתון לבלעם, הלא אנוכי, אתונך שרחבת עליי מעודך. עד היום הזה, אז כן הסכנתי לעשות לך כה, ואמר לו, וידע לוויה את עיני בלעם, וירא את מלאך הוויה ניצב בדרך, וחרבו שלופה בידו, ויקוד וישתחו לאפיו. אז יש את השיח עם המלאך, זאת אומרת, קודם כל יש שיח. עכשיו אנחנו צריכים לראות את כל הסיפור, גם בקונטקסט של מה ששוב, אנחנו בתוך שעת הדמדומים של הבריאות של בין השמשות, כן, של בין השישי לשבת. אז נראה שבמדבר יש ספר שמאלץ
את שעת הדמדומים הזו לצאת מן הכוח אל הפועל. אז יש לנו את פי האדמה, כן, שבלעה את קורח, כן? גם את פי הבאר שמסתלקת עם מרים, ויש לנו פה את פי האתון, ויש לנו פה רביעי שזה פי הוויה. כן? בעצם הפה, אפשר לומר, כל צורות הביטוי של המלכות שנקראת פה, אוקיי? בתוך המבנה, כן? של הפרצוף, הפה הוא השם, אפשר לומר. השם במובן של הגדרת המטרה של אותה ישות שנקראת מלכות. אז יש לנו התגלות של פי האתון. אבל צריך לזכור את מערכת היחסים שמתגלה פה בעצם כשאנחנו נופלים בבקשה כאילו שנייה, אחרי שברור לנו שהמתווה שאנחנו לוקחים על עצמנו, או רוצים בו, או מבקשים אותו, הוא לא מתווה הנדרש, הוא בעצם מענה לאיזשהו מעווה שלנו, יש תשוקה שלנו, אז יש לנו בעצם נפילה מהשפה או מהשמיעה הרוחנית, הנשמתית, ואז האותות נקראים על ידי, אפשר לומר, על ידי הגוף, על ידי החלק הגשמי, הוא לכאורה נעשה בר הבחנה או אינטליגנטי יותר ממה שאמורה הייתה להיות הקומה הרוחנית שלנו. זאת אומרת שהסימנים גם לנפילה שלנו לא מפסיקים, אבל מה שאנחנו עושים בדרך כלל, זה כשאנחנו מגיעים למצב הזה, אז אנחנו מתקיפים את המציאות, או חושבים שהמציאות מתקיפה אותנו, גם אם בעצם היא הייתה ההקשר של האנשים שאיישו אותה, היו בעצם תמיד נאמנים לנו ותייעים של המסף שלנו, אנחנו פונים אפילו ותוקפים אותם, למרות שבעצם הם אלה שרואים את הסימנים. הם אלה שרואים את הסימנים גם של הסטייה, וייתכן שבגלל זה אנחנו גם מכים אותם. אז יש פה איזה מין יחס של מה שאנחנו, כשאנחנו בנפילה, אז מה שאנחנו מייחסים לו כתוקף אותנו, הוא בעצם הכוח המסייע לנו, הכוח שמברר אותנו, או הכוח שרוצה להחזיר אותנו חזרה אל הדרך. משום שאם אנחנו מסתכלים על מה רואה האתון, ואפילו כשנפתחות עיניו של בלעם, מה הוא מסוגל לראות, אז אני רוצה לחזור להבדל שבין פסוק כ"ז, איפה עומד המלאך, פסוק כ"ד, סליחה, ויעמוד מלאך הוויה במשעול הכרמים, גדר מזה וגדר מזה. משעול הכרמים הוא משעול מאוד מאוד מסוים, הוא בעצם הדרך שעולה אל, אפשר לומר, אל ההתגלות. זה נקרא משעול הכרמים, הוא בעצם דרך, כן? הדרך שאם בלעם היה נשלח מהרצון העליון, הוא היה רואה את המשעול הזה. זה משעול שהיה מביא אותו בעצם להתגלות, וגם כבר היה מבואר לו שהוא הולך לברך, כן? ולא למלא לא את מהוויה ולא את הרצונות השולטים כרגע של הרצונות, מה שנקרא האימפריה השולטת, ולא למלא את רצונו של בלק. ויגל בפסוק למד א', כשאנחנו מדברים על באמת על בלעם עצמו, ויגל הוויה את עיני בלעם, מה הוא רואה? הוא רואה את מלאך הוויה ניצב בדרך. מה שהוא רואה זה את הגירוש, משום שהוא רואה
ניצב בדרך וחרבו שלופה בידו, זאת אומרת, זה הדימוי של החרב המתהפכת, כן? ויקוד וישתחו. אז התפיסה של, אפשר לומר, של האתון, שזה כמובן חשוב שזה הנקבה, כן? כי מדובר פה בעצם על איך משתמשים בדינים דנוקבה. איך השמאל משתמש בדינים דנוקבה כדי או להתייחד עם הימין, או כדי בעצם להגביר את כוחו במשיכת חוכמה אל עצמו. ובעצם זה המקום. אנחנו רוצים רגע ללכת אל הזוהר. זוהר בלאג. אני רוצה לעשות השוואה לשני המפגשים. המפגש הראשון עם הינוקה, הוא בכלל לא רוצה לפגוש אותם, כי לדעתו הם לא אמרו שמע ישראל באותו בוקר. אוקיי? אז אנחנו מתחילים מחסטט, מה אמר הינוקה. אנחנו מסתכלים על סיפור המסגרת, איך הוא בעצם אוסף את פרשת בלק, כן? באמת, אנחנו צריכים להבין כמה דברים. א', שאנחנו מאחורי הקלעים, כן, לפני ש... זאת אומרת, אין פה שותפות של, לפחות מודעת, לא של ישראל ולא של משה, למרות שמשה כותב את זה, כן. אבל זה משהו שמתרחש מאחורי הקלעים, לא באופן מודע לישראל, האופן שזה הופך להיות מודע, או שזה פורץ מצורת בכוח לבפועל, זה דרך פרשת פנחס שתחילתה בבלק. זאת אומרת, מה שבעולם הרוחני בלעם לא מצליח לעשות בשליחותו של בלק, אלא להפך לברך ולנבא, כן, לברך בצורה שהפכה להיות מטבעות הלשון שישראל היו רוצים להשתמש גם כשהם באים לתפילה, של מה טובו עליך, של דרך כוכב מיעקב. כל אותם ביטויים שהם בעצם חלק ממה שנושא למרות רצונו, או מה שנושא בכלל למרות רצונו, אומות העולם ואומות העולם בתוכן, זאת אומרת רצונות לקבל, ביחס להופעה של הנשמה. זאת אומרת, ביחס להיסטוריה או לביוגרפיה של האדם, הנשמה היא בריאה חדשה, היא ינוקה, כן? מה שיש לו ותק, אפשר לומר, ותק של קיום, זה הגוף, זה אישיות, זה האגו, זה הרצון לקבל, זה כל מה שאנחנו מכירים כקיום. ההופעה של נקודה שבלב היא ינוקה. זאת אומרת, איזה מין כוח חדש שזה אתה נולד ומבקש לשלוט על חיינו. ומבקש שסדר החיים שלנו יהיה על פיו. זה ברור שמופיעה ההתנגדות. Okay? עכשיו, ההתנגדות הזו היא מאוד פנימית, עד שהיא מוחצנת כמאבק חיצוני. Okay? איפה היא מוחצנת כמאבק חיצוני? בסוף פרשת בלק, כי אחרת אנחנו לא יכולים להבין למה פנחס בעצם הכניס אותו לסוף פרשת בלק. Okay? וישראל עומדים שם מול בעל פאור, מול העבודה גם של בעל פאור. Okay? ויש מישהו מישראל שהוא גם ינוקה, במובן של נגיד משפחת הכהנים, לא הופיע, מופיע שוב בכוח לבפועל, שמצליח להכריע, כן? את ה... מה בעצם הולך לשלוט מעכשיו, הכהונה שעומדת לשלוט מעכשיו, כן? כהונת ה... או אפשר לומר משימת הנשמה. אז זה מה שאוסף אותנו, אפשר לומר, אל אותו עניין של הינוקה. אז אנחנו מתחילים באות חפתת זוהר בלק. רבי יצחק ורבי יהודה
הוו אזלי באורחה. מתו להו אתר דכפר סכנן. דאבת המן רבי מנונה סבא. התארחו באיתתר דילי. דאבה להברח חדה זעירה. כל יום אהבה בבי ספרה. ההוא יום הסליק מבי ספרה ועתה לביתה. חמלון לאילין חכימין. אמר לו אימי, קריב לגבי אילין גוברין אילאין ותרווח מיני וברכהן. קריב לגבי הוא, עד לקריב ההדר לאחור. אמר לו לאימי, לבה אינה לקרבה לגבי הוא, דה יום הדה לא קראו קריאת שמה. ואחי אולפי לי, כל מן דלא קרי קריאת שמה, בעונתי, בנידוי הוא כל ההוא יומה. רבי יצחק ורבי יהודה, רוצה לראות תמיד מי הדמויות, מי הן הדמויות שמשתתפות בסיפור המסגרת. אז מתחילים, אפשר לומר, השמאל בנטייתו או בחיפוש שלו על הבסיס של קו אמצעי. חיפוש מה יכול ליצור את הקו אמצעי, זה השיתוף פעולה בין רבי יצחק ורבי יהודה. זה ברור שהם הולכים בדרך. כן? הגיעו לאותו מקום של כפר סכנין, יש בסכנין לפחות את השורש בעברית של סכנה, של מה יש, של מה, על מה אנחנו מסכנים בעבור מה. כן, אנחנו גם בגליל. אז שם, שהיה שם רבי מנונה סבא, ונתארחו אצל אשתו, אז קודם כל אנחנו, זה ברור שאנחנו בכלי נשמה, ואנחנו מדברים על הנוקבה ועל המלכות. כן? גם לא התארחו אצלו, רבי מנונה סבא הסתלק, ובעצם מי שמגדלת את הילד, זה כלי הנשמה, כלומר, הנוקבה. שהיה לה בן אחד, קטן. זאת אומרת, אנחנו בכלל על מצב הקטנות כרגע מדברים, וכל יום, בכל הערה, הוא היה בבית הספר. באותו יום, עלה מבית הספר, כן, ממקום הגילוי, ובא לביתו, ראה אלו החכמים. אמרה לו, אמו קרב לאלו אנשים עליונים, ותקבל מהם ברכות. קרב אליהם, ועוד שהיה קרב אליהם, חזר לאחוריו. אמר לי, אמו, איני רוצה לקרב אליהם, כי יום זה לא קראו קריאת שמה, וכך לימדו לי, שכל מי שאינו קורא קריאת שמה בזמנו, ובנידוי כל אותו היום, כל אותה הערה. הם שמעו ותמהו, הרימו ידיהם וברכו אותו, אמרו, ודאי כך הוא, שלא קראנו קריאת שמה, שיום הזה עסקנו בחתן וחלה, שלא היה להם די צורכם, והיו מתאחרים להתחבר, ולא היה איש שישתדל בשבילם. ואנו השתדלנו בשבילם, ועל כן לא קראנו קריאת שמה בזמנו. ומי שעוסק במצווה, פטור מן המצווה, אמרו לו, בני, במה ידעת? אמר להם, בריח מלבושיכם הכרתי. כשהקרבתי עליכם, אמרו, ישבו, נטלו ידיהם, ואכלו לחם. רבי יהודה היו ידיו מלוכלכות, ונטל ידיו וברך. מטרם שנטל ידיו, אמר להם הילד, אם תלמידי דרב שמעיה חסיד אתם, לא היה לכם לברך בידיים מזוהמות. ומי שמברך בידיים מזוהמות, חייב מיתה. פתח אותו הילד ואמר, בבואם אל אוהל מועד, ירחצו מים ולא ימותו.
וגומר. למדנו ממקרא זה שמי שאינו דואג לזה, ונראה בפני המלך בידיים מלוכלכות, חייב מיתה. מהו הטעם? ומשום שידיו של אדם יושבות ברומו של עולם. אצבע אחת יש בידו של אדם, והיא האצבע שהרימה משה. האצבע האמצעית שכנגד משה, שהוא קו האמצעי. זה כתוב. ועשית ברכים, עצי שיטים. עצי שיטים חמישה לקרשי צלע המשכן האחד, וחמישה ברכים לקרשי צלע המשכן השנית. והבריח התיכון בתוך הקרשים. מבריח מן הקצה אל הקצה. אם תאמר שבריח התיכון ההוא הוא אחר, ואינו בכלל של אלו החמישה בריחים, אינו כן. אלא בריח התיכון היה מחמישה בריחים. שני בריחים היו מכאן ושניים מכאן, ואחד באמצע. הוא היה בריח התיכון. העמוד של יעקב, סוד משה, כלומר תפארת, ששני בריחים שלפניו הם חוכמה, הם חסד וגבורה, ושני בריחים שלאחריו הם נצח הוד. כנגד זה יש חמש אצבעות בידו של האדם, והבריח התיכון, האצבע התיכונה שנקראת אמה, היא באמצע הגדולה ועליונה מכולן, בעומדים, היא גדולה מכולם מהמקום שבו עומדים אצבעות האחרות. כי התפארת כוללת כל ששת הקצוות. ואלו חמישה בריחים נקראים 500 שנים, כלומר חגת נא, שהוא סוד 500 שנים, שעץ החיים הולך בהם. וברית קודש נתעורר בחמש אצבעות של היד, כי היסוד שכולל בתוכו חגת נא, והוא דבר סתום על מה שאמרתי. ועל כן כל הברכות של הכהן תלויות באצבעות. ופריסת ידיים של משה, כן, כמו שכתוב, ויפרוס כפיו אל הוויה, על זה הייתה. עם כל זה, עם כל זה יש באצבעות, אין צריך לומר שצריכות להיות בניקיון כשמברכים בהן לקדוש ברוך הוא. משום שבהן, ובדוגמה שלהם, חגת נא העליונים הרמוזים בהם, מתברך השם הקדוש. ועל כן אתם, שנתחכמתם הרבה, איך לא השגחתם על זה? ולא שימשתם לרבי שמעיה החסיד, שהוא אמר, כל טינוף וכל לכלוך עולה לסטרא אחא. כי הסטרא אחא ניזון מאותו הטינוף והלכלוך, ועל כן מים אחרונים חובה וחובה הם. אמרו ולא יכלו לדבר. אמר רבי יהודה, בני, שם אביך מהו? שתק הילד רגע אחד, קם, והלך על אמו ונשק אותה. אמר לה, אמי, על אבי שאלו אותי, אלו החכמים. אם אומר להם, אמרה לו אמו, בני, בדקת אותם? אם קשרים הם, אמור. הרי בדקתי אותם ולא מצאתי אותם כראוי. לחשה לו אמו וחזר עליהם. אמר להם, אתם שאלתם על אבי, הוא כבר נסתלק מן העולם. ובכל יום שחסידים קדושים הולכים בדרך, הוא מחמר אחריהם. ואם אתם קדושים אלוהים, קדושים עליונים, איך לא מצאתם אותו? הולך ומחמר אחריכם. אבל בתחילה ראיתי בכם שלא קראתם קריאת שמע.
ועתה אני רואה בכם שאינכם קדושים עליונים. כי אבי לא ראה קדוש רוכב על חמור, שלא יוליך אחריו חמור, כדי לסבול אור תורה, עול תורה. וכיוון שלא זכיתם שאבי יחמר אחריכם, איני אומר לכם מי הוא אבי. זאת אומרת, גם רבי מעונה לא מתגלה מיד, זה רבי אבא ורבי אלעזר, כן, כאילו שהם הם התלמידים המרכזיים של חבורת הזוהר, תלמידיו של רשב"י, רבי אלעזר כבנו ורבי אבא ככותבו. אז כשהם הולכים בדרך, הם באמת פוגשים את רבי מנונה סבא. עכשיו, כאילו, המעגל השני פוגש את בנו, אוקיי? אבל הוא לא, וגם רבי מנונה לא מתגלה להם בשמו. המלא, זאת אומרת, כל דרגה שהם משיגים, הם בעצם לאט לאט משיגים את שמו. כן? ולהשיג שם של אדם, זה להשיג את מטרותו, או לשם מה הוא הופיע לפניך. כן? מה המשימה שהוא מעביר לך. כן? אז אנחנו עכשיו מסתכלים על על כל המשימות האלה ביחס של ההליכה של בלעם, כן? המטרה של בלעם זה בעצם לפגוש את כבודו ולפגוש את בלק. אבל המפגשים המתוכננים לא מפגשים אחרים לגמרי, שבעצם מגרשים אותו בסופו של דבר, כן? מהכבוד שהוא ניסה להשיג וגם מהיכולת נבואה, כן? אנחנו מסתכלים על מה שנקרא מעגל בתוך מעגל. וכיוון שלא זכיתם שאבי יחמר אחריכם, איני אומר לכם מי הוא אבי. אמר רבי יהודה לרבי יצחק, דומה לנו שילד הזה אינו בן אדם, אכלו, ואותו ילד היה אומר דברי תורה וחידושי תורה. אמרו, תנו נברך. אמר להם, יפה אמרתם, משום שהשם הקדוש אינו מתברך בברכה זו, אלא בהזמנה. פתח ואמר, וברכה את הוויה בכל עת. כן? ושואל, וכי מה ראה דוד לומר אברכה את הוויה? הוא משיב, אלא ראה דוד שצריכים הזמנה. ואמר אברכה, משום שבשעה שאדם יושב על שולחנו, השכינה עומדת שם, והסיטרא אחרא עומדת שם. כשהאדם מזמין לברך את הקדוש ברוך הוא, השכינה מתקנת כלפי מעלה, במשעול הכרמים, לזרנטין, לקבל ברכות. והסיטרא אחרא נכנעת. ואם האדם אינו מזמין לברך לה הקדוש ברוך הוא, הסיטרא אחרא שומע ושמח שיהיה לו חלק בברכה הזו. פירושו, כן, במובן הזה, מנדנד עצמו, מחמת זה, כמו מקשקש בזנב של הכלב. ואם תאמר שבשאר ברכות, למה אין הזמנה? הוא משיב, אל הדבר הזה של הברכה שמברכים עליו, הוא ההזמנה. ובו רואה שכך הוא, שהמברך על פרי, פרי ההוא, הוא ההזמנה. ומברכים עליו, ואין בו חלק לסיטרא אחרא. אבל מקודם לכן, שפרי ההוא היה ברשות הסיטרא אחרא, אין מברכים עליו. בשעה שמשהו גדל, שזה נקרא קליפה שקדמה לפרי, הוא עדיין לא מבורך, הוא עדיין לא מקושר. רק כשיש הבחנה, ובאמת כבר יש פרי בשל, כלומר התעוררות של ההנהגה האמיתית, אז מברכים עליו, שהוא בעצם יכול להיקרא פרי. אבל מקודם לכן, שפרי ההוא, הוא ברשות הסיטרא אחרא, אין מברכים עליו. שכתוב, ערלים לא יאכל.
שהוא ברשות הסדרה אחר, משום שאין מברכים על הפרי ההוא, כדי שלא יתברך הסדרה אחר, כיוון שיצא מרשותו, כלומר הבשיל. או אם תרצו שהבשילו התנאים לצאת מן הכוח אל הפועל, שהפרי יוצא למטרתו, הוא מקבל את זהותו, אפשר לומר, שהוא יוצא מרשותו של הסדרה אחר, כמו בהגבלה זה הבר מצווה, כן? ברור שפטרנו מעונשו של זה, הוא בעצם נכנס לרשות, לרשות אחת של 13, שזה לא שייך לגיל ליניארי, פיזי, זה שייך לגיל של 13 מידות הרחמים יכולות להתעורר, 12 בבת, שיכולה לאסוף את כל, את כל המערך, ו-13 בבן. אז זה אותו דבר, זה אותו עניין. ורק כשהוא יוצא מרשותו, אז אחרי שני אורלה, כן, יוכל ומברכים עליו, והפרי, עצם הפרי הוא הזמנה לברכה. זאת אומרת, הזהות, הזהות הבשלה היא, היא בעצם כוח הברכה. וכך כל הדברים שבעולם, שמברכים עליהם כולם, הוא הזמנה לברכה, ואין בהם חלק לפי תרחה. זה השיעור הראשון של בעצם של היונוקה, כן, של ההיפוך של התפקידים, אם תרצו, זה יציאה מרשות לרשות, זה המעבר, אוקיי. אז בעצם אנחנו התחלנו בבניית המשכן, בעניין הבריחים, כן, בעניין של הידיים, הידיים כשלעצמם זה, מה שנקרא, זה כוחות ההחזקה, או כוחות המשיכה. הידיים מושכות אלינו את כל מה שאנחנו, כל מה שהגוף, את כל מה שהראש רוצה. והאצבעות הן הקשר של הרצון לקבל, למשוך את תורות, את החוכמה. אז השאלה על מה הם, בעצם, באיזה משימה הם נישאות. אז לאיזה, מתוך איזה כוונה אדם יוצא למשימתו. ומה בעצם, איך הוא יכול לקרוא את הסימנים, האם הכוונה היא נכונה או לא נכונה? ושאלה אם באמת, באיזה אמצעים מתגלה לו, איך הוא מתייחס, אפשר לומר, למטרה של עצמו כפרי שבשל, ולכן אפשר לברך עליו. זאת אומרת, אפשר לברך על ההכרעה שלו ביחס לנשמתו. אז לכן אנחנו פוגשים, או לכן האתון פוגשת קודם, כי היא בעצם מזהירה על הסטייה. עכשיו אני רוצה לעבור למפגש שני. מפגש שני עם הינוקה קורה ב... באות סמך. יש גם בסוף המפגש בעצם בין רבי יצחק ורבי יהודה, כיוון שרבי יצחק נטה למות ורבי שמעון אחז בו, כן? כדי שימשיך את חייו עד שהוא יגמור את התיקון שלו, כן? ובעצם רבי שמעון הוא ערב עבור חייו של רבי יצחק. יש פה איזה הגבלה או איזה פרוכת או פרגות שהם עוברים, ואז יש המפגש השני של יום אחד בהערה אחרת, פסוק סמך. אז אנחנו פסוק סמך. יום אחד היו החברים יושבים ומתנגחים אלו באלו, ועל סולם, מה שנקרא, מנמיך לנו, אז הם מתווכחים זה עם זה. אז הוא אומר מתנגחים, אוקיי? היה שם עכשיו אנחנו בפורום אחר, כן? היה שם רבי אלעזר, רבי אבא ורבי חיה. עכשיו לוקחים את כל הינוקה עם השאלות, עם המפגש, ומביאים את זה חזרה אל הפרשה. כן? או בעצם חזרה לדיון האמיתי של הפרשה. כך. יום אחד היו החברים יושבים ומתנגחים אלו באלו, היה שם רבי אלעזר ורבי אבא ורבי חיה ורבי יוסי ושאר החברים.
אמרו, הרי כתוב, כן, אל תצר את מואב ואל תתגר במלחמה. וגומר, בגין רות ונעמה. העתידות לצאת מהם, ואם כן, ציפורה, אשת משה שהייתה ממדיין, ויתרו ובניו שיצאו ממדיין, שהיו כולם צדיקי אמת, על אחת כמה וכמה, שהיה להם להגן על מדיין. ועוד, משה שגידלו אותו במדיין, ואמר לו הקדוש ברוך הוא, נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים, וזכות משה לא הגנה עליהם. ואם כן, משוא פנים יש בדבר. שהרי בני מדיין היו יותר ראויים להינצל ממואב. למה הוא אומר את זה? משום שאנחנו פה מסתכלים על פרשת בלק, על ראשית פרשת בלק. וירא בלק בן ציפור את כל אשר עשה ישראל האמורי, ויגר מואב. זאת אומרת, בלק הוא מלך מואב, אבל הוא מדייני. כי רב הוא. ויקוץ מואב מפני בני ישראל, ויאמר מואב אל זקני מדיין. זאת אומרת, הוא פונה בעצם אל המקום שממנו הוא בא. זאת אומרת, יש לבלק קשר, כן, קשר למדיין. כן? אז הוא שואל בעצם, זו השאלה. מדוע יש למואב, נכון שאנחנו מבינים שמזה תצא רות, וזה לעתיד לבוא, ואנחנו צריכים ללכת במובן הזה לאחוריים של זה. אוקיי? בעצם אפשר לומר שאנחנו הולכים לאיזה מין, גם כן איזה מעבר בעולם. כאילו ישראל היו מוצפנים כמו משה באיזושהי תיבה, והם יוצאים עכשיו לעולם. אפשר לומר שבנות לוט, אחרי שאימם הופכת להיות נציב מלח, מרגישות שהמערה הזו היא בעצם, שאין שום דבר בעולם, והן צריכות להמשיך את האנושות כמו אחרי מבול. ואז יש שם איזה היפוך מעניין, אז בעצם הן הורות לכאורה בחטא, אבל הן, לפחות אחת מהן, היא הנושאת של העתיד לבוא, היא הנושאת של המשיח. כאילו, היחס שבין אומות העולם לישראל, זה גם ההיסטוריה של משה. ההיסטוריה של משה זה בעצם שאומות העולם עיצבו את החינוך שלו. אבל עצם היציאה שלו אל העולם כלומר, כמנהיג עם או זהות, אחרת לחלוטין מזו שחנכה אותו. אז בעצם כל פרשת בלק היא איך ישראל, למרות ההתנגדות, מכל אפשר לומר, מהרחם שגידלה אותם, איך הם יוצאים לשליחות הפוכה מטבע הרחם שהוציאה אותם. אוקיי? אז יש לנו איזה מין, הרבה מאוד שכבות של מעגלים שמופיעים. אז יש לנו עכשיו את המעגל הזה שבעצם דן בחולשה של משה. מדוע משה עומד שם כפו כשישראל מצחקים שם בפולחן של בעל פאור? משום שהוא חשוד באישה מדיינית. הוא לא חשוד, הוא נשא אישה מדיינית. והרי מה שקורה שם, זה חלק אפשר לומר, מהניסיון או מהעצה. לא העצה שהיא הכללה או העצה הרוחנית. בעצם העצה של הגשמיות, איך אפשר לגבור דווקא באמצעות הגשמיות על ישראל. וזה בדרך הכוח שדיברנו עליו, שצריך לרתום אותו, שזה הכוח של הזיווג. איך אנחנו עכשיו מפילים אותו מהרצון של הזיווג עם האור, של זיווג דעקה, אל הגשמיות. אוקיי? אז
זה הדיון עכשיו של מעגל שונה, כן? של מעגל שונה של אזור, זאת אומרת שעכשיו האזור רוצה להיכנס לדיון ברמה אחרת בתוך בפרשת בלק. מח א', אמר רבי שמעון, אינו דומה מי שעתיד ללקוט תאנים למי שכבר לקט אותם. כי רות ונעמי עוד לא יצאו מהמון ומואב, כן, זה עדיין הקליפה, שעוד לא עשתה את הפרי. מה שאין כן ציפורה, כבר יצאה ממדיין. אמר לו רבי אלעזר, הרי אף על פי שכבר לקט התאנים, כן, הוא שבח שהיה להם להינצל בזכותם. אמר לו, מי שעוד לא לקט התאנים, שומר את אילן התאנה תמיד, שלא יהיה בו פגם, שהוא בשביל התאנים שהאילן עתיד להביא. ואחר שכבר לקט התאנים, עוזב את האילן ואינו שומר אותו. כך מואב, שהעתיד להביא אלו התאנים, רות ותולדותיה, שמר אותו הקדוש ברוך הוא, שכתוב, אל תצר את מואב. מדיין שכבר נתנו את העינים ולקטו אותם, כתוב, צרור את המדיינים, כי מכאן ולהלאה, אילן התאנים הזה אינו עתיד להביא פירות, ובשביל זה הוא ראוי לשרפת אש. פתח ואמר, ויאמר מואב אל זקני מדיין, מה שקראנו, וגומר, מואב הם שהתחילו לצרור את ישראל, ומשום אלו התאנים, רות ותולדותיה, שעתיד מואב להוציא לעולם, ניצלו מעונש. זאת אומרת שיש ידיעה לבלק, כן, כיוון שהם, כמו שאנחנו יודעים, מחשף גדול, יש לו ידיעה שישראל בעצם לא הולך לתקוף את מואב. אז בעצם למה הוא מנסה לתקוף? זאת אומרת, הוא נלחם על, לא על עצם, על עצם הקיום שלו כפי שהוא מציג את זה, הוא בעצם נלחם על השליטה, על החוכמה, כן? או בעצם משהו מאוד דומה לפרעה, במובן הזה של שליטה על ההתפתחות האנושית, על הערכים שהובילו את ההתפתחות האנושית, ושאנחנו יכולים לראות מה הפחד שלו, שישראל מחפשה לו את, לא את הארץ, את עין הארץ. כן? הנה עם יצא ממצרים, כן, הנה כיסה את עין הארץ, והוא יושב ממולי. זאת אומרת, זה הכוח שממול, שבעצם לא מאפשר להשתמש או למשוך את החוכמה, על פי העקרונות של משיכת החוכמה עד כה. כי עד כה משכנו את החוכמה לטובת עצמנו, כלומר לטובת התרבות, ולא הבנו את החוק של השימוש בחוכמה, שהוא בדיוק הפוך. שאנחנו מושכים חוכמה כדי להשתמש בכוח שלה, להתקרב או להיות צריך, כן? מלמטה למעלה, לא ממעלה למטה, זאת אומרת ככוח שבעצם מסוגל ליצור אור חוזר. Okay? יחס אל הבורא ולא מילוי עצמי. אז בעצם הריב הוא על הכיסוי של האופציה הזו, של אין הארץ עין, זה חוכמה כמובן, זה ראייה, אז יש פה ניסיון למנוע את תיקון הראייה, אפשר לומר, כן? ולכן, אוקיי, מה שהזוהר רוצה להסביר, בעצם זה איך את היחסים בתוך ההיסטוריה של הפרי, מה שהסביר הינוקה, כאילו בפנימיות של הברכה, של מה זה פרי, אנחנו מקבלים פה בקונטקסט ההיסטורי של מה זה פרי, כן? של מואב ומדיין והיחס ביניהם, ולכן גם מה היה היחס של הברכות, זאת אומרת, של מה שרצה בלעם לשאת כללה, מה יהפוך לברכה, זה הטבע של הנשמה, והטבע ההיסטורי של הביטוי של כלל הנשמות, אפשר לומר, של כנסת ישראל.